יש פה התלהבות גדולה שבני, אנחנו נמצאים פה בארמון המלך, בחצר הארמון. הגיעו בני המלך, אז יש פה צעקה, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. תעצור אותה. שלא ירימו על הידיים. שלא ירימו על הידיים. שלא ירימו על הידיים. שתוק בפנים. שלא ירימו על הידיים. שלא ירימו על הידיים. אנחנו מקיפים משמאל כי יש לנו כלה שמתחתנת מחר, שבעזרת השם אנחנו מייחלים שמי ששיכן שמו בבית הזה, הוא ימלא את ביתם באהבה ואחווה ושלום וריאות. אמן.